להפוך אתכם למאושרים יותר? האם יש את הדבר שאתם מחכים שיקרה? אם אני רק אקנה את המכונית החדשה, אם אני רק אמצא דירה, אם רק סוף סוף יהיה לי חבר, אז אני אהיה מאושרת יותר? ואולי כבר קרה לכם פעם שהשגתם את אחד הדברים האלה. והיום אתם אנשים הרבה יותר מאושרים שיושבים פה בקהל. אבל זה לא כל כך פשוט. כי ב-20 שנים האחרונות המחקר מראה לנו שמקסימום שבוע, שבועיים, חודש אחרי שהשגנו את מה שרצינו, אנחנו חוזרים לאותה הנקודה. כשאנחנו מחכים לאושר, אנחנו מתרחקים מהאושר. לבני אדם בכל העולם יש דבר אחד במשותף. כולנו רוצים להיות מאושרים יותר. בשנים האחרונות אני מקדישה את כל הזמן שלי לחקר האושר, ויש תובנה משמעותית שאני מגיעה אליה כל פעם. אנחנו יכולים ליצור את האושר שלנו בעצמנו. בשנת 2007, קבוצה של חוקרים החליטה שהיא חוקרת עבודה בבתי חולים. זו עבודה משמעותית, מלמדת, מספקת, תורמת לחברה, מקדמת בריאות ומחדשת כל יום מחדש. עבודת הניקיון. אם אתם הייתם צריכים לבחור עכשיו עבודה בבית חולים, בין להיות רופאה ללהיות מנקה, מה אתם הייתם בוחרים? מה היה גורם לכם להיות מאושרים יותר? אני יודעת מה היה גורם לאמא שלי להיות מאושרת יותר, אבל התוצאות של המחקר הזה הפתיעו אותי. כי מסתבר שזה לא במה אתה עובד, אלא איך אתה תופס את העבודה שלך. במחקר הזה ראו שקיימות לא מעט מנקות שתופסות את העבודה שלהם כשליחות, כשגרירות של הבית חולים. מצד שני, אנחנו מכירים רופאים או אנשים אחרים שעושים עבודה מאוד משמעותית, שלא תופסים את העבודה שלהם ככל כך משמעותית. חושבים שהיא אולי קצת משעממת או טכנית, ושאין שום דבר באמת חשוב שהם עושים. והם פחות מאושרים. וזה לא רק רופאים. מכירים את הית' לג'ר? להית' לג'ר היה הכל. הייתה לו קריירה הוליוודית מפוארת. היה לו 20 מיליון דולר. הוא היה מועמד לטקס האוסקר. כמעט זכה בפרס. אתם בטח זוכרים אותו בתור בטמן, בתור הג'וקר מבטמן האביר האפל. לכאורה החיים שלו היו פשוט מושלמים. אבל אתם יודעים מה? ב-2008 מצאו אותו מת בדירה שלו, אחרי שהוא הרעיל את עצמו. הוא לא היה מאושר. ושוב, זה לא רק הוא. אנחנו רואים יותר ויותר אנשים מצליחים שמגיעים לפסגת החלום שלהם, אבל משהו חסר. הם מספרים שהם מדוכאים, וחלק מהם כבר לא כאן כדי לספר לנו על זה. אז אם כל זה לא גורם לנו להיות מאושרים יותר, אז מה כן יכול? אני רוצה לספר לכם איך המחקר של הפסיכולוגיה החיובית שינה את תפיסת החיים שלי, ואני מקווה שיוכל לשנות גם את תפיסת החיים שלכם. מה גורם לזה שחלק מאיתנו מאושרים יותר מאחרים? פרופסור סוניה לובימירסקי זכתה בפרסים על המחקר שלה, שהראה שיש שלושה גורמים לאושר שלנו. הראשון זה הגנים שלנו, שני זה נסיבות החיים שלנו, והשלישי זה הפעולות המכוונות שלנו. והשאלה היא, איזה מהם משפיע יותר? איך האחוזים האלה מתחלקים? אז יש לי חדשות רעות בשבילכם. על 50% מהאושר שלכם אין לכם שליטה. כי 50% מהתשובה על השאלה למה חלק מאיתנו מאושרים יותר מאחרים נמצאת בגנים שלנו. חלק מאיתנו קיבלנו גנים שמחים יותר. עכשיו, לפני שאנחנו רצים להאשים את ההורים שלנו על הגנים שהם הורישו לנו, בואו נבין רגע משהו. הגנים לא קובעים את נקודת האושר שלנו, הם קובעים את טווח האושר שלנו. אנחנו שונים אחד מהשני בנקודות האושר שאנחנו נעים לאורכן. למשל, יכול להיות שאני יכולה להיות מאושרת בין 4 ל-8 בסקאלה של 1 עד 10, וחברה שלי יכולה להיות מאושרת בין 6 ל-10, באותה הסקאלה. ואיפה אנחנו הולכות להיות על הסקאלה הזאת, תלוי במה אנחנו הולכות לעשות עם הגנים שלנו. ואולי אתם שומעים את זה עכשיו ואומרים, איזה באסה, יש לי טווח גנטי, זה לא הולך להשתנות. מבאס, נכון? אז בואו ניקח כמה שניות ונתבאס מזה. ואז נמשיך הלאה. כי בדיוק כמו שכוח המשיכה לא מבאס אתכם, כשאתם קמים בבוקר ולא יכולים לעוף לעבודה,
אלא אתם יוצרים משחקים וספורט וטכנולוגיה סביב זה, ככה גם הגנים שלנו הם חלק מהטבע שלנו. אנחנו יכולים לעבוד עם מה שניתן לנו. כי גנים טובים ככל שיהיו, הם חסרי תועלת אם לא נעבוד איתם. ולכן השאלה היא מה אתם הולכים לעשות עם הגנים שלכם כדי להיות מאושרים יותר. אז נשארו לנו עוד 50% ליצור את האושר שלנו. אז נקנה את המכונית הכי טובה, נעבור לדירה הכי יפה, נתחתן, נתקבל לעבודה, נתקבל לתואר, נזכה בלוטו, נעמוד על במת טד, או שנהיה ביונסה. ואז נהיה מאושרים. השאלה היא כמה אנחנו מאמינים, כמה אתם מאמינים, שנסיבות החיים שלכם מכתיבות את כמה שאתם מאושרים היום. כי אתם כבר מכירים את זה. כבר היה לכם את המבחן הזה שלמדתם עליו והתכוננתם וקיבלתם 100. וזה הרגיש נהדר. אבל התחושה הזו החזיקה מעט מאוד זמן והשפיעה על האושר שלכם רק 10%. כי המחקר מראה שנסיבות החיים שלנו משפיעות על 10% מההבדלים באושר בינינו. זה הכל. תחשבו כמה אנחנו משקיעים בהחלטות כמו איפה נגור ואיפה נעבוד ואיזה נוף נראה מהחלון ועם איזה אוטו ניסע לעבודה ולאיזה פעם נצא וכמה כסף יהיה לנו בחשבון. וכל הדברים האלה משפיעים על האושר שלנו, זה נכון. אבל 10%, זה המספר. אז איפה כן? איפה אנחנו כן משפיעים על האושר שלנו? אם 50% זה הגנים שלנו, ו10% זה נסיבות החיים שלנו. ואני רואה אתכם כבר ככה מתכווצים בכיסא, אז תתרוממו רגע. כי יש לנו עוד 40% שיש לנו שליטה מלאה עליהם. 40% מההבדלים באושר בינינו מושפעים מהפעולות המכוונות שלנו. מאיך אנחנו מסתכלים על המציאות, מאיך אנחנו מתנהגים, באיך אנחנו בוחרים להגיב למה שקורה. ועל כל הדברים האלה יש לנו שליטה מלאה. אנחנו יכולים לשנות ולאמן אותם. על ה-40% האלה יש לנו 100% שליטה. כאן נמצא מרחב האושר שלנו, כאן נמצא המקום שבו אנחנו יכולים לעשות שינויים. כאן נמצא המקום שבו אנחנו לוקחים את האושר שלנו לידיים. והמחקר מראה שיש המון דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי להיות מאושרים יותר. בשנים האחרונות אני פיתחתי נוסחה שיכולה לעזור לנו להבין את הדברים המרכזיים שהם תחת השליטה שלנו. אז הדבר הראשון בנוסחה זה המחשבות שלנו. האם אני חושבת על הדברים הטובים שקורים לי? האם אני מעריכה אותה? האם אני מתרגלת הכרת תודה? האם אני מגבשת סגנון חשיבה אופטימי? האם אני חושבת על הרגע הזה ומאפשרת לעצמי באמת לספוג את כל מה שהחוויה יכולה להציע לי? הדבר הבא זה הרגשות שלנו. תחשבו כמה זה מרגיש טוב כשאנחנו באמת סולחים למישהו ומשחררים מעצמנו את הטינה. זו תחושה נפלאה. או כשאנחנו באמת אוהבים מישהו במערכת יחסים, זה מעלה את האושר שלנו לאורך זמן. ואי אפשר בלי התכלס, בלי הפעולות. הדברים שאנחנו עושים, דברים כמו להציב מטרות ולחתור אליהם, דברים כמו לעשות ספורט, דברים כמו לעזור לאנשים אחרים או להתנדב בקהילה. ויש עוד המון דברים שאנחנו יכולים לעשות. אבל אנחנו לא יכולים להתעלם מהמכנה בנוסחה הזאת. ואם אתם זוכרים משיעורי חשבון, כשהמכנה גדל, כשבמקום חלקי 2 זה חלקי 200, התוצאה קטנה. במכנה יש לנו חפירה באירועים שליליים והשוואה חברתית. כי כשאנחנו חופרים שוב ושוב ושוב באותו האירוע הלא נעים, זה לא מרגיש טוב. וכולכם מכירים את זה. או כשאנחנו כל הזמן משווים את עצמנו למישהו אחר, ואומרים, לא יש יותר כסף, היא יותר יפה, לא יש יותר בגדים, זה קטלני. כי תמיד יש מישהו שהוא יותר טוב מאיתנו במשהו. אי אפשר לנצח בזה. אז אם אנחנו רק נזכור לשים קצת יותר לב לדברים הטובים שקורים לנו, ואם אנחנו ניתן לעצמנו להביע את הרגשות שלנו עם האנשים שאנחנו אוהבים, ואם נעשה דברים בתכלס שמקדמים אותנו אל האושר, ולא נשכח לצמצם את החפירה הזאת באירועים השליליים ואת ההשוואה שלנו לאנשים אחרים, נוכל להיות מאושרים יותר בזכות עצמנו. אני רוצה לספר לכם שבשנים האחרונות גיליתי את מה שאני באמת באמת אוהבת. פסיכולוגיה חיובית.
זו הייתה הפעם הראשונה בחיים שלי שהרגשתי שאני במקום הנכון. אבל לא הייתה מסגרת רשמית שאפשרה לי ללמוד ולהתקדם. והרגשתי שאני עומדת מול חומה גבוהה, שהמטרה רחוקה ממני, שאני לא יכולה להגיע אליה. קרה לכם פעם שממש רציתם משהו והדרך לא הייתה סלולה? אז מצאתי את עצמי יושבת בבית לתוך לילות, קוראת ספר אחרי ספר, עוברת ממאמר למאמר, כשתחושה של יותר אנשים חייבים לדעת את זה עוברת לי בכל הגוף, אני חייבת להעביר את זה הלאה. אז אני מתחילה לבנות סדנאות ולפנות לארגונים, ואני מציעה את מה שיש לי לתת, ואני כולי מתלהבת, ומי שעומד מולי אומר לי לא. זה לא יתפוס, לא מכירים את זה. תוותרי. בקיצור, תחזרי לתלם, ומהר. התייאשתי ברגע הזה. לא ידעתי מה הצעד הבא שאני יכולה לעשות. אבל אז הבנתי שאני יכולה להתמקד במה שכן עובד. שבמקום להיות כל הזמן בחרדה ובלחץ מהעתיד, אני יכולה לשאול את עצמי איך אני יכולה להגשים את מה שחשוב לי היום. למשל, פעם אחת הזמינו אותי להעביר הרצאה, סוף סוף. אתם יודעים כמה אנשים באו? 2. והבנתי שאני לא יכולה לשלוט לגמרי בכמה אנשים יגיעו, אבל אני כן יכולה לתת את מה שיש לי למי שכן הגיע. ולאט לאט התחלתי להעריך את ההצלחות הקטנטנות לאורך הדרך. זה עדיין היה קשה. אבל עם הזמן הגעתי למקום שלא חלמתי אפילו להיות בו אז. מקום שאני עוזרת לאלפי אנשים ליישם פסיכולוגיה חיובית בחיים שלהם. וזה נהדר. אבל אתם יודעים מה? זה עדיין קשה. הבנתי שה10% של הנסיבות זה לא מה שישפיע על כמה אני הולכת להיות מאושרת. אלא עצם ההתמקדות בדרך, להעריך את ההצלחות הקטנות, זה מה שיעזור לי להיות מאושרת יותר. אז איך אתם הולכים לקחת אחריות על ה40% שלכם? כי כאן נמצא המפתח האמיתי לאושר שלנו. זה מה שעושה את ההבדל בין מנקה מאושרת לרופא אומלל. אני רוצה לתת לכם כלי אחד מתוך מעגל ההשפעה שלכם. משהו שאתם יכולים לעשות כדי למקסם את הנוסחה שלכם. והכלי הזה הוא הכרת תודה והערכה של הטוב. פסיכולוגים מראים שהמוח שלנו נוטה להימשך לשלילי. דניאל קנמן, שהוא אחד הפסיכולוגים המשמעותיים בעולם, והוא גם זכה בפרס נובל לכלכלה, הראה במחקרים שלו שלאבד משהו כואב לנו עד פי 4 מהעונג של לקבל את אותו הדבר. מצד אחד, המנגנון הזה שמר עלינו לאורך תקופות. מצד שני, הוא גורם לנו להרבה לחץ ועצבנות ביום-יום שלנו. זו הסיבה שבגללה חדשות רעות עוברות כל כך מהר. זו הסיבה שבגללה הרבה יותר קל לנו לרחל ולהתלונן אחד לשני. וזו הסיבה שבגללה החדשות הטובות מקבלות את העמוד האחרון בעיתון. כשרע לנו, זה ניכר וזה ברור, ואנחנו מתעסקים בזה ומדברים על זה. כשטוב לנו, אנחנו אומרים, נו, טוב, סבבה, הלאה. אז נכון שיש גם התמודדות וקושי בחיים שלנו, אבל יש גם טוב ויפה ודברים שעובדים, ואנחנו יכולים לתת להם יותר מקום. במחקר על הכרת תודה, פסיכולוגים ביקשו מחצי מהמשתתפים לכתוב 5 דברים טובים שקרו להם כל יום. אלה לא צריכים להיות דברים גדולים במיוחד. זה גם יכול להיות משהו קטן, כמו הקפה שלי הבוקר היה פשוט נפלא. וזה גם יכול להיות משהו גדול, כמו תודה רבה שאני בריאה ומסוגלת לעשות ספורט. הקבוצה השנייה של המשתתפים כתבה מחשבות אקראיות. הפסיכולוגים עקבו אחרי הקבוצות האלה לאורך זמן, והם היו מופתעים ממה שהם ראו. הקבוצה שהכירה תודה לא רק יותר העריכה את מה שקרה לה, היא גם הייתה מאושרת יותר. היא גם הייתה נמרצת יותר ואופטימית יותר והחלטית יותר ונדיבה יותר, וזה לא הכל. הם אפילו עשו יותר ספורט, הם ישנו יותר טוב בלילה והם הלכו פחות לרופא. אז איך זה יכול להיות שלדקות בודדות ביום יש השפעה כל כך גדולה על האושר שלנו? כשאנחנו מחפשים על מה להודות, אנחנו מגבשים סגנון חשיבה שהוא יותר מודה ומעריך. לאט לאט אנחנו מתחילים לשים לב לכל הדברים הטובים שיש לנו
וכל הדברים הטובים שהיו לנו מתחת לאף שלנו כל הזמן. זה גורם לנו להרגיש טוב, וזה פותח אותנו לעוד חוויות חיוביות. אנחנו יוצרים מעגל חיובי. זה אחד הכישורים של אנשים מאושרים, וכל אחד מאיתנו יכול לעשות את זה. וגם אנחנו נתרגל את זה, ממש עכשיו. אז קחו את ה-20 שניות הקרובות, כדי לחשוב על דבר אחד טוב שקרה לכם היום. תנו לו קצת יותר מקום ותשומת לב ממה שאתם רגילים לתת לו. תרשו לעצמכם ליהנות מזה, לרגע אחד. מרגיש טוב, נכון? אני עושה את התרגיל הזה כל יום במשך שנים. וגם אתם יכולים, החל מהיום בלילה, לכתוב 5 דברים טובים שקרו לכם. אז בידי מי נמצא האושר שלנו? לפני 3 שנים התחלתי לחקור ולראיין אנשים שעברו חוויית סף מוות. הם ממש ראו את המוות שלהם עין בעין. פגשתי בחור בשם בן שסיפר לי שהוא עבר תאונת דרכים, שהוא חווה מוות קליני, שהוא ראה את כל החיים שלו עוברים על פניו. ואתם יודעים מה הוא אמר לי? הוא אמר לי שהיום הוא מאושר יותר. שהוא הבין שאין זמן יותר טוב ליצור את האושר שלנו מאשר ממש עכשיו. אנחנו לא צריכים לחכות לאירועים קיצוניים כדי לקחת את המושכות לידיים וכדי לחיות חיים מאושרים יותר. כשאנחנו מחכים לאושר, אנחנו מתרחקים מהאושר. אז אל תחכו לאושר. לכו ותיצרו אותו. תודה רבה.